אזרחי ישראל, אני גאה בכם. אני גאה בכושר העמידה שלכם. אני גאה ברוח שלכם. ודווקא כשיש פגיעות בעורף, אתם מניפים את הדגל. אתם לא נכנעים. לצערי היו גם 3 אבדות אתמול של אזרחים יקרים שנהרגו בהתקפות הללו. אני משתתף בצער המשפחות, ואני קורא לכם שוב, הישמעו להנחיות פיקוד העורף, הן מצילות חיים. אני קראתי למבצע הזה עם כלביא, בלשון הן עם כלביא יקום וכארי יתנשא. שימו לב למילת המפתח כאן, עם כלביא יקום. העם, כל העם, זה אתם אזרחי ישראל. זה כל הלוחמים הנפלאים שצומחים מתוכנו, הטייסים שלנו, צוותי הקרקע שלנו, חיילי פיקוד העורף, חיילי המודיעין, כל העזרה הכבירה של לוחמי המוסד ושל כל כוחות הביטחון. עם כלביא יקום ולוחמי העם כאריות קמים. ואני חושב שהדבר הזה הוא המפתח להשגת היעד שלנו. מה היעד שלנו? היעד שלנו לסכל איום כפול מצד איראן, להשמיד את מדינת ישראל. אני אומר איום כפול, כי זה גם הגרעין וגם הטילים הבליסטיים. אנחנו היינו בדקה ה-90. היה כאן מרוץ של צוותי הגרעין של איראן להביא בעצם ליצירת פצצות גרעין, פצצות אטום להשמדת ישראל. שמעתי שאומרים שלא השגנו הישגים בעניין הזה, זו טעות. השגנו גם השגנו. אנחנו פגענו פגיעה קשה מאוד באתר ההעשרה המרכזי של איראן, אם צריך נוסיף. אנחנו פגענו במתקן ההמרה שהוא חיוני להשמשת פצצות גרעין. אנחנו פגענו גם בצוות המוביל של המדענים שמובילים את הפרויקטים האלה. וזה בוודאי מסב אותם לאחור, וייתכן שמסב אותם לאחור שנים רבות. כל זה נעשה, אבל יש עוד דברים שנעשה. מטבע הדברים אני לא יכול לפרט. אז קודם כל פגענו בתוכנית הזאת פגיעה ממשית. דבר השני, ואתם ראיתם את זה, יש איום עצום של הטילים הבליסטיים. אתם רואים את כל טיל כזה שנופל, רואים מה זה עושה, ושוב העמידה שלכם היא מופלאה. תארו לכם שלאיראן יש 20,000 טילים כאלה. זה התוכנית שלהם. הם רואים בזה עוד מרכיב, בנוסף לגרעין, כדרך להשמיד את מדינת ישראל. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו שהם יוכלו לבנות יכולות ייצור ל-20,000 טילים, ולכן יצאנו לפעולה להשמיד את יכולות הייצור שלהם, וזה מה שצה"ל עושה עכשיו. אני רוצה שתבינו דבר נוסף. אנחנו סללנו נתיב לטהרן. בזמן הקרוב ביותר אתם תראו את מטוסי ישראל, את חיל האוויר של ישראל, הטייסים שלנו, מעל שמי טהרן. אנחנו נפגע בכל אתר, בכל